היי, אני לא רוכב על גמל, ואני לא גר במדבר או במעברה. אני לא חובש כובע טמבל, ולא, אני לא מכיר מישהו מהמוסד. אני לא אוכל פלאפל ארוחת בוקר, אבל אני אוכל מצה בפסח וצם בכיפור. אני מדבר עברית, לא יידיש, לדינו או תנכית. אני אדם דוגרי, לא חוצפן. אני מתלונן כשאני טס, אבל בנחיתות עדיין מוחא כפיים. וכן, לפעמים אני נדחף לעלות לאוטובוס, אבל תמיד קם בפני איש מבוגר. אני מניף בגאווה את דגל ישראל ביום העצמאות ומאמין בשלום אמיתי. זה כבוד להביא אל העולם את ווייז, את מטפים, ולשלוח בעיתות מצוקה סיוע הומניטרי. אני מציין יום חג לדמוקרטיה כל שנתיים ביום הבחירות, בעיקר כי זה יום חופש. ואני יודע שזה בכלל נס שאנחנו חיים בארץ הזאת. אני בוכה ביום הזיכרון ומתפלל יום יום לשלומם של החיילים שמגנים עלינו. אני יודע ומאמין שהצבא הישראלי הוא הצבא הכי מוסרי בעולם, שירושלים היא עיר הקודש ומרכז הרוחניות של העולם, ושישראל היא המדינה היהודית היחידה בעולם. קוראים לי רואים, אני יהודי ואני ישראלי.